מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, ואנחנו בוולוגמס יום 30. אמא ואבא וסבתא וסבא ודודה ודי. אז מצד אחד מחר זה הוולוגמס האחרון, וזה מבאס. אבל מצד שני, זה הפתיח הכי טוב בעיניי, אני כבר ממש מחכה שתראו את הפתיח של מחר. אגב, מי שעוקב אחריי באינסטגרם, אז כבר ראה את זה בטח בסטורי שלי. בדיוק אני צופה בוולוג שלה, איזה קטע. אני מבטיחה לכם שלא שמתי את זה במיוחד. קוראים לה אשלי ניקול. בכל מקרה, אז אתמול בבוקר העליתי סטורי כזה סתם של האוכל שלי, ותוך כדי ראיתי ולוג שלה ותייגתי אותה, והיא ראתה את זה ושיתפה את זה בסטורי שלה, ואני הייתי באלם. למי שלא יודע, היא אחות של אלישה מרי, גם יוטיוברית שאני חולה עליה, ובמקרה אתמול לבשתי את המרץ' של אחותה אלישה. Mentioned you. אולי זה נראה כאילו אני מגזימה שאני מתלהבת, אבל אתם לא מבינים כמה שאני אוהבת אותה. זה מזכיר לי שפעם אלישה עשתה לי לייק על תמונה שלי עם המרץ שלה. אז כאילו עכשיו שתיהן יודעות על קיומי, ואני חיה בסרט. אני חייבת להפסיק. אני ארד לקרקע. די, מיכל, די. לא, אבל באמת שיש יוצרי תוכן שאני כל כך מעריכה אותם, שהם בשבילי כמו חברים. טוב, אז עכשיו אני הולכת לכתוב את המטרות שלי לשנה החדשה. מי שעוקב אחריי המון זמן יודע שזה משהו שאני עושה כל שנה. אני לגמרי ממליצה לכם גם לכתוב את המטרות שלכם. גם אם תגשימו את זה וגם אם לא, זה נותן מוטיבציה אשכרה לעשות את זה. וזה טוב לראות את זה מול העיניים ולהבין כאילו עם עצמנו מה אנחנו רוצים לעשות, מה אנחנו לא רוצים לעשות. וזה ממש מגניב לראות בסוף השנה, כמו שראיתם באחד הוולוגים שהעליתי לאחרונה, מה הגשמת ומה לא. אז בוא נתחיל. אז בא לי להקריא גם לניקיטה את המטרות שלי. אז המטרות שלי לשנת 2021. המטרה הראשונה, זה קשור גם אליך, וזה לסיים לעצב את כל הבית. ייי! אני מקווה שזה יקרה ב-2021, חבר'ה. כמובן שנצלם על זה ולוגים. המטרה השנייה זה ללמוד לבשל ולאפות מאכלים חדשים. ניקיטה יודע לבשל הרבה יותר ממני, ובגלל זה... לאחרונה למדתי. אבל בסוף אני אדע הרבה יותר מפסטה. להזמין כמה שפחות אוכל, זה מצחיק כי לפני שנייה אמרתי לניקיטה שבא לי להזמין אוכל. המטרה הבאה, להיות יותר מסודרת בעבודה ובבית. אני מרגישה שאני כזה all over the place, ואני צריכה יותר להתמקד, גם עם הסדר בבית, וגם להיות מסודרת בעבודה מבחינת כאילו, איזה סרטון לעלות באיזה יום, ואיזה תוכן. המטרה הבאה, לעשות כושר לפחות פעם אחת בשבוע. אני אשמח שתעשה את זה איתי. אני אשמח מאוד לעשות את זה איתך גם. אני כל הזמן חושב, צריך להתחיל לעשות כושר. אני אומר, טוב, אוקיי, היום אחרי עבודה, אני אחשוב מתי אני יכול, ואז אני מגיע מהעבודה, ואז אני אומר, אוקיי, אני הולך להתקלח, ואחרי שהתקלחתי כבר איזה כושר יכול להיות אחרי שהתקלחתי. ככה זה תמיד, יש לנו תירוצים, לא, אני לא יכול, כי ככה וככה, אני עייף, אני אכלתי, אני זה, לא, פעם אחת בשבוע, לא רשמתי כל יום, זה לא כזה נורא. והמטרה הבאה זה ללמוד משהו חדש, רשמתי או תואר שני או קורס. אני לא יודעת אם אני אתחיל תואר, אני מקווה שכן, אבל אני כן חושבת שאני יכולה ללמוד קורס. אני לא יודעת מה בא לי ללמוד, אני פשוט יודעת שבא לי ללמוד משהו חדש. אולי אני אעשה קורס ברוסית? ברוסית? לא יודעת, כי אתה בסוף לא מלמד אותי. אני גם כנראה לא אלמד אותך. כן, אנחנו סתם נדחה את זה כל הזמן. המטרה הבאה זה לאכול יותר בריא ופחות ממתקים. אמן, ואני אצליח. הכל כוח רצון, חברים. הכל בראש. סליחה שאני מפהק פה. לא, בסדר, השעה מאוחרת. שלא תחשבו שממש משעמם אותי לשמוע את זה, כאילו זה בסדר. להעלות לפחות שני סרטונים בשבוע לערוץ הראשי, ולהעלות מעל שני ולוגים בשבוע לערוץ ולוגים. המטרה הבאה זה לעשות יותר שיחות וידאו וטלפון עם אנשים שחשובים לי, חברים, משפחה. זה באמת חשוב. גם אתה. דש לאבא ואימא של ניקיטה. אלן, אלן. המטרה הבאה זה לעשות לעצמי תוכנית שנתית ביוטיוב. שזה אומר שאני אצטרך לכתוב את כל מה שבא לי לעשות השנה ביוטיוב. מי, מה, מו, מו. המטרה הבאה זה למצוא את הסטייל שלי ולסדר את ארון הבגדים. אני מרגישה שאני עדיין יכולה לסדר את הארון, אפילו שעכשיו הוא מסודר. אני עדיין צריכה למצוא את הסטייל שלי, עוד לא סגורה על עצמי. להוציא לאור סדרה שכתבתי, שזה משהו שאני שנים רוצה לעשות, ואני כל הזמן דוחה ודוחה ודוחה, ואני דוחה.
הבדיחות שלי היום לא עובדות. המטרה הבאה שכתבתי זה להוציא פרויקט חדש לאור. נראה מה זה יהיה. המטרה הבאה שאני בטוחה שזה יקרה זה לתרום את השיער. יש לי ממש עוד טיפה ואז אני יכולה. המטרה הבאה שאני חייבת לעשות כבר כל כך הרבה זמן וזה לקנות משקפיים חדשים. הגיע הזמן להתחדש כפרה. וואה, כמה מטרות רשמת. כן, דף שני, חברים. המטרה הבאה זה לעשות את כל הטיפולי לייזר שיער. המטרה הבאה, לטפל בציפורניים שלי קבוע. אני מרגישה שהן די משעממות, ווואלה, בא לי להתחיל לטפח אותן, לעשות איזה ג'ל, בנייה, אנה ערף. המטרה הבאה זה לטפל בשיניים שלי. בדיוק אני וניקיטה דיברנו על תור לשיננית, וחשבתי אולי לעשות הלבנה. המטרה הבאה זה לעשות סטורי בוקר כל יום, באינסטגרם. גם אני רוצה לעשות סטורי בוקר. באמת? כן. אז יאללה, נעשה ביחד. מי שעוקב אחריי באינסטגרם כבר ראה את החפירות בוקר שלי. אז אחרי הוולוגמס אני חוזרת לזה בענק. אני ממש אוהבת לפתוח את הבוקר עם אנשים ולא בדד. בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. או, מעניין אותי לשאול אתכם. באיזה שעות אתם צופים בסרטונים שלי? בבוקר, בצהריים או בערב? המטרה הבאה זה להעלות כל שבוע מודעות בנושא מסוים ברשתות השונות, אם זה באינסטגרם, יוטיוב, טיק טוק. יש לי הרגשה שימציאו אפליקציה חדשה בשנה הזאת. פתאום יהיה לנו שמיקמוק. כמה עוקבים יש לך בשמיקמוק? שמיק מיליון. המטרה הבאה, להעלות איזה תמונות וסרטונים שבא לי לטיק טוק ולאינסטגרם, גם אם זה לא אסתטי. אני מרגישה שאני יותר מדי כזה שואלת את עצמי, זה יפה, זה לא יפה, זה מתאים לפיד, זה לא מתאים. כאילו די, פשוט תעלי מה שבא לך. שיהיה זורם. בדיוק. המטרה הבאה זה לכתוב כל יום ביומן. אני לא מתכוונת לרגשות. אני יותר אוהבת להביע את הרגשות שלי מול המצלמה או... היי. איתך. חבר שלך, כן. כן, להגיד לך את הרגשות שלי. ניקיטה הוא היומן שלי. אני יותר מתכוונת לכתוב כל יום ביומן את הלוח זמנים שלי, סדר יום, to do list, דברים שאני צריכה לעשות. המטרה הבאה. נראה לי חלק מכם תשמחו לשמוע את זה. תופים. לחזור לפודקאסט. חשבתי על כלב. אומייגאד. אז לרשום שנאמץ כלב השנה? תרשמי את זה, כן. אומייגאד. לא מזמן אמרה לי או שאנחנו מביאים כלב או שאנחנו נפרדים. לא אמרתי דבר כזה. אז אחת המטרות של שנינו זה לאמץ כלב. זה הולך לקרות השנה, ואם זה לא יקרה אז אני נפרדת ממך, סתם לא. המטרה הבאה זה לעשות כל יום שישי קידוש עם ניקיטה. אוקיי, זו מטרה יפה. לעשות קידוש כמו שהייתי עושה עם המשפחה שלי בבית. אז נתחיל את זה כבר... לדעתי בראשון לראשון. שזה יוצא יום שישי, אוי זה מושלם. וואי נכון, סימבולי כזה. המטרה הבאה, לקנות אוטו. הוא עדיין לא עשה רישיון. אז האוטו שנקנה זה יהיה אוטו משותף. המטרה הבאה, לנסות להצטרף למועדון החמש בבוקר. הגענו למטרה האחרונה, שלדעתי היא הכי חשובה, וגם אני ממליצה לכם לרשום את המטרה הזאת, לשמור על בריאות הנפש ולהמשיך לחייך. הקטע במטרה הזאת, שזו מטרה שהיא לא באמת יכולה לעשות אותה פיזית, אבל זאת מטרה שאני כן יכולה, למשל, אם אני מרגישה שיש עליי עומס, לקחת הפסקות. אם אני מרגישה שאני עצובה, אז לעשות דברים שיגרמו לי להיות שמחה. ולקחת את הכל ברוח טובה יותר. מהמם! מה המטרות שלך? כבר הרבה זמן אני רוצה לחזור ללייבים. ללמוד, לעבוד, למצוא עבודה טובה יותר, ללמוד טוב יותר. תודה רבה שהיית איתי וסבלת אותי. אז אני מקווה שתהיה לנו שנה טוב. דה. וה. בה. ביי. רוצה שאני אפתח? אתה לא מצליח? אני אעזור לך. אמרתי לכם שבדרך כלל אני פותחת דברים כאלה בבית. הופה! הצלחתי! מגיע לי מלפפון חמוץ על האליפות שלי. כך. ב-27 בדצמבר, שזה היה לפני 3 ימים, פתחתי את הערוץ ולוגים שלי, 2018, וב-30 לדצמבר, שזה ממש היום, הוולוג הראשון שלי עלה, וואו! הייתי העוקב הראשון? אומייגאד, אשכרה את הראשון, יפה! מזל טוב חברים, אני באמת שמחה שנתיים להיות איתכם בערוץ ולוגים ולחלוק איתכם את החיים שלי.
אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו דוב פנדה. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה ממש עוזר לקדם את הוולוג. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, אז יש קישור בטבעת מידע למטה. המשפט של היום הוא של לני מעמיק. אם אתה יכול לחלום על זה, אתה יכול לעשות את זה. תזכרו שתמיד אתם יכולים להפוך את החלום שלכם למציאות. אז אני מאחלת לכם שכל המטרה שתציבו לעצמכם בשנה החדשה יקרו, אז שיהיה לכם יום נפלא. ביי.